בוקר טוב לכולם, מה שלומכם? אנחנו נמצאים בפרשת לך לך. מחר אנחנו נקרא על העלייה הראשונה, על העולה הראשון. מי הוא היה? בשבוע הבא אנחנו נתחיל את הנושא, אנחנו נתעסק בנושא העלייה לארץ ישראל, על העליות, על סבא וסבתא שלכם, אולי ההורים שלהם, אולי יש פה מישהו שההורים שלו עלו לארץ ישראל, או יש תלמיד אפילו שהוא בעצמו עלה לארץ ישראל. הוא עזב את הכל והגיע לפה. אני רוצה לגעת ולספר לכם על אברהם אבינו. התורה פותחת בסיפור על אברהם אבינו, איך הוא הגיע לארץ ישראל. ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך, ממולדתך, מבית אביך, אל הארץ אשר אראך. התורה, אתם יודעים, לא סתם מספרת סיפורים, היא באה ללמד אותנו משהו. כשהיא מספרת על אברהם אבינו, היא לא מספרת עליו מה היה לפני. הוא היה מאוד מבוגר, בן 70, וכשהוא עלה לארץ ישראל, כשהוא קיבל את הציווי לעלות לארץ ישראל, וכשהוא עולה לארץ ישראל, הוא היה מבוגר. איך זה יכול להיות שהתורה לא סיפרה עליו כלום? מה זה? למה היא עושה את זה? התורה בכוונה לא מספרת לנו כלום. היא רוצה לומר לנו שהעלייה לארץ ישראל זוהי עלייה שהיא מצווה וחיבור לקדוש ברוך הוא. אם רוצים להתחבר לקדוש ברוך הוא, מה עושים? שומעים בקולו. עושים את הציווי שלו. בכוונה התורה מעלימה את העניין הזה. לומר לך שאברהם אבינו היהודי הראשון בעולם שעולה לארץ ישראל לקיים את המצווה של עלייה לארץ ישראל. ומה העניין הגדול של העלייה לארץ ישראל? מה קורה בעלייה לארץ ישראל? אם יש פעולה ילד שהיה לארץ ישראל, הוא יכול לספר לכם, הוא עוזב את כל החברים שלו. לך לך מארצך, תעזוב את הארץ שלך, את התרבות שלך, את השפה שלך, את השכונה שלך, מבית אביך. גם את ה... לפעמים יש כאלה שעולים לבד. אתם יודעים, יש בני נוער היום, בימינו, שעולים לבד לארץ ישראל. לבד, לבד. עוזבים את כולם ועולים לארץ ישראל. בין 18, בין 15, בין 16. את האבא הם עוזבים. את המשפחה שלו הם עוזבים. אל הארץ אשר אראך. אני רוצה לאחל לכם שתהיה לנו שבת שלום ולימוד פורה בנושא העלייה, שהיא המצווה שחז"ל אומרים עליה שהיא כנגד כל המצוות כולם, המצווה של יישוב ארץ ישראל. שיהיה לכולנו שבת שלום ומבורך.